היום ברבע אסיסט אנחנו מארחים את קטי אנרגטי. נדבר על העזרה שהיא מעניקה ללקוחות שלה בנושא כושר, אורח חיים בריא ואנרגיה מדבקת. כמה זמן את בתחום של אימוני כושר? משנת 2008. ומי זה הלקוחות שלך בעצם? מי קהלי היעד שאת נותנת להם שירות? זה ילדים מגיל 9, מבוגרים, ועד גיל 95. למה שאנשים יקנו את השירותים שלך? איזה בעיות זה פותר להם, או על מה זה עוזר להם להתגבר? אז קודם כל, בתקופה האחרונה, אני מקבלת הרבה הודעות או שיחות טלפון מאנשים, שרוצים דווקא לשפר את המצב המנטלי שלהם, בזכות האימוני כושר, ותוך כדי שאנחנו עושים פעילות גופנית, אז גם נראות משתפרת, אם זה ירידה במשקל, אם זה חיטוב, גם מצב בריאותי משתפר. אז בגדול מישהו מגיע אלייך, והם רוצים להרגיש יותר טוב, באופן אישי, יותר חברים, ביטחון עצמי, ביטחון עצמי, כן, כן. ואת עושה להם אימוני כושר, ואז זה משפיע עליהם ככה לטובה. ממש כך.